שבת שלום. הסיפור של עם ישראל מתחיל בשבת זאת בספר שמות, ספר יציאת מצרים, וכבר בתרגום היוונית קראו לספר הזה אקסודוס, הדרך החוצה, ואנחנו קוראים לו ספר שמות. מדוע? מדוע לא להשתמש בשם כל כך ראוי, יציאת מצרים? רוצים לנו להסביר היום שדווקא השם הוא זה שדרוש לתהליך היווצרותו של עם, שכן לפעמים שיוצרים קולקטיב שוכחים מהפרט, ומי כמונו יודעים עד כמה יצירת קולקטיב במאה ה-20 שכחה את הפרט, שעבדה אותו ואף הביאה אותו להשמדה המונית. יצרו מהאדם מספר, ולכן כשאנחנו יוצרים עם אנחנו מדגישים שחשוב תמיד לשמור על הפרט ולתת לו את שמו. אדם הראשון נותן שמות לחיות, והברבנל פרשן מהמאה ה-15 כבר אומר שהשם הוא זה שנותן את התוכן ואת המהות לאותה חיה. כך גם אנחנו בטבע. הטבע, חוקים, ניתנים על ידי אלוקים, אבל ההגדרה שלהם, הנוסחאות, האקסיומות, ניתנות על ידי בני אנוש כדי לתת תוכן ומהות לאותו חוק שאנחנו צופים בו. ולכן המסר החשוב מפרשת השבוע הוא פשוט מאוד. התורה באה לומר לנו שביצירתו של עם הדבר המשמעותי ביותר הוא הפרט, זכויותיו, מי הוא ומה הוא, ולכן שמו של אדם, כמו שאמר דייל קרנגי, הוא הצליל הכי ערב לאוזניו, הוא מגדיר את תוכנו ואת מהותו. האדם ניתן לו שמו על ידי הוריו, לכל איש יש שם והוא לא נבלע בקוסמוס הרחב שלנו. אבל שמות לפעמים שיוצרים אינטימיות, כפי שהסברנו, יכולים גם לפספס קצת את המטרה. לא קוראים בשמות פרטיים, לא לשופטים ולא לשרים ולא לנשיאי מדינה. מדוע? כיוון שאנחנו מנסים ליצור איזשהו דיסטנס. כך גם עם הורים, על מנת לא לפגוע בסמכות ההורית, על מנת לא לפגוע בסמכות המורית ולא לפגוע בראשי מדינה, אנחנו יוצרים איזשהו דיסטנס. לצערנו הרב היום אנחנו קצת מפספסים את המטרה, שקוראים להורים ולמורים בשמותם הפרטיים, או לשופטים או לשרי ממשלה. זה מפספס את המטרה. אנחנו רוצים ליצור דווקא איזשהו ריחוק מסוים, על מנת שנוכל להשיג את ההשראה ואת הסמכות שאותה אנחנו רוצים לקבל. ולכן השם הוא מאוד מהותי. מצד אחד יוצר קרבה ואינטימיות, נותן לבן אדם מהות והגדרה, והקולקטיב הוא לא זה שכופה את עצמו על הפרט, אבל מצד שני לפעמים לא חשוב להשתמש בשמו, או יותר נכון לא להשתמש בשם הפרטי, כדי ליצור איזשהו ריחוק וסמכות. אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. זהו ספר שמות, לכל איש יש שם. שבת שלום.